מאוד כיף להיות לפחות, כמו שאני רואה את זה, צמודה לדנה, שוב. אני ביניכן. בתחילת פברואר, דנה ואני ארגנו ביחד כנס משותף, שהנושא שלו היה קרינג, חוויית הקרינג בארגונים. ואני חושבת שהנושא של היום נורא נורא מתחבר לשאלה של איך אתה יכול להיות קרינג מרחוק. איך אתה יכול ליצור את החוויה הזאת שדניה דיברה עליה לפני רגע, של קרבה גם כשאתה רחוק, כאשר לפעמים הקרוב, כמו למשל שדמויות נמצאות אחת ליד השנייה פה על המסך, בעצם נמצאות רחוק, ואולי זה אפילו לפעמים מרחיק. זאת אומרת, הקרוב לפעמים יכול להיות רחוק, ולא רק הרחוק יכול להיות קרוב באמצעות הזום. אני חושבת שיש כאן הרבה לקחים שאנחנו יכולים לקחת. אני בתקופה הזאת, אני אשמח לספר כמה דנה פיתתה אותי, אני חושבת עכשיו, לומר כמה מילים על החוויות שלי בתקופה הזאת, כי בתקופה הזאת אני הייתי בעצם בכמה כובעים. אז קודם כל הייתי בכובע שאני פחות רגילה אליו של עקרת בית, כי אין עזרה ואין אף אחד, וצריך להיות בבית, ולא רק זה, אני לא לבד בבית, גם בן הזוג שלי בבית, שנינו עובדים מהבית, אין ילדים קטנים כבר, אבל או גדולים מסתובבים, אין ילדים, אין אחדים, רק שנינו, אז זה כובע אחד של אישה ועקרת בית, שזכה גם שהבית יהיה נקי, כי לא מכניסים את אחד הביתה, אנחנו שנינו בסיכון, וגם אין ילדים או נכדים שיכולים ככה לעזור, חוץ מאשר לפעמים להביא דברים. וכובע אחר שלי הוא כובע של מרצה, כי אני עדיין מרצה כובע שם, בעיקר בבינתחומי, בפרויקט של בתי ספר סגולים, מה שנקרא. ושם, מתוך איזשהו תהליך שהתחיל בתחילת השנה, מול מנהלי בתי ספר, שבעצם כל השנה למדנו על שינויים ועל שינויים דיסטרוקטיביים ועל עולם, מה שנקרא עולם הווקה, עולם של השינויים המתמידים ועל כאוס ועל אג'יליות, פתאום נאלצנו לפעול בכל מה שלמדנו במהלך כל השנה הזאת. וזה היה מאוד מעניין לראות את ההבדל ואת המהירות שהיינו צריכים באמת לפעול באופן אג'ילי בהוראה. הכובע הנוסף שלי הוא כובע של יועצת, כי אני עדיין יועצת ארגונית, ולמרות שמרבית הקולגות שלי איבדו את עבודתם ופרנסתם בחודשים האלה, אני עובדת עם ארגונים שהמשיכו להשתמש בשירותיי, והיה מאוד ברור שאין להם מושג מה קורה, והם לא יודעים איך לפעול, ואין להם גם את הכלים הטכנולוגיים, וגם אין להם, בעיקר כשזה ארגון ממשלתי, אין להם את הרשות להשתמש בחלק מהכלים הטכנולוגיים, כמו זום, לעבודה. אז זה היה גם מעניין לראות איזה תפקיד אנחנו כיועצים יכולים לקחת כדי לעשות את הטרנספורמציה הדיגיטלית הזאת, למרות שאנחנו לא יועצים טכנולוגיים, אבל הצורך לעשות את המעבר הזה. וכמובן, הכובע המרכזי שלי בתקופה הזאת זה כובע של מנהלת, יושבת ראש של עמותה, של ארגון, שיש בו מעל 400 חברים ועוד, מסביב לזה עוד כמה מאות ואולי אלפים של יועצים, שאיבדו את באמת, 87, במפגש הראשון שעשינו, 87% אמרו שהם איבדו את עבודתם בתקופה הזאת. ואיך מנהלים ארגון כזה, שהוא ארגון של עצמאים אמנם, הוא לא ארגון של עובדים, אבל בכל זאת צריך לנהל אותו בתקופה הזו. ולנהל אותו מרחוק, כי כולנו בבתים שלנו. אולי עוד דבר אחד שאני יכולה לומר, שאני כן עבדתי הרבה שנים בזום, אני עובדת הרבה גם עם חוץ לארץ וגם עם הארץ בזום, ולכן היה לי היכרות מאוד מעמיקה עם הזום, לא כמו שהיא עכשיו, עכשיו אני ממש כאילו חוגגת על זה, אבל באמת הייתה לי היכרות די מעמיקה עם הזום, ולכן כשרק התחיל הסיפור, ממש בהתחלה, עוד לפני שאנשים נכנסו הביתה, הדבר ראשון שאני עשיתי היה לכתוב מאמר על איך להשתמש בזום. זה מאמר שהגיע, אני חושבת, לאלפי אנשים, אני יודעת שהגיע לאלפי ואולי עשרות אלפי אנשים, הוא היה מאמר מאוד בסיסי, עוד ראשוני למדריך למתחיל בזום, אבל אני חושבת שזה היה, כאילו באופן מפתיע, שוב, למרות שהפן המקצועי שלי הוא לא טכנולוגי, זה היה נורא נורא חשוב,
לבוא ולומר, אוקיי, בתקופה הזאת, מה הדבר הראשון שצריך לעשות? לאפשר לאנשים להשתמש בטכנולוגיה, כי זה הדרך היחידה שלנו עכשיו, לשמור על היכולת שלנו לעבוד מרחוק ולנהל מרחוק. ובעצם זה מעניין, כי לפני 20 שנה בדיוק, כתבתי מאמר בעיתון סטטוס, שנקרא רחוק מן העין, קרוב אל הלב. אם שמתם לב, זה השם של ההרצאה שלי עכשיו. והדבר השני שעשיתי היה להסתכל על ההרצאה הזאת ולומר, וואלה, זה לא ממש השתנה מבחינת התכנים, זה רק השתנה מבחינת זאת שעכשיו זה קורה. העולם העבודה ועולם ההוראה באמת היה צריך מרגע לרגע לעבור לעבודה מרחוק ולניהול מרחוק. עכשיו, לעבודה מרחוק וניהול מרחוק יש משמעויות, קודם כל, כאילו בהנחות היסוד שלנו, כשאנחנו עובדים בארגון רובנו, יש לנו משהו שנקרא אחדות הזמן והמרחב. אוקיי? אנחנו נמצאים באותו זמן, באותו מרחב, גם אם אנחנו באקדמיה, ואז חלק מאיתנו לא נמצאים כל הזמן באותו מרחב, אבל העבודה שלנו נמצאת במרחב מסוים. יש איזושהי תפיסה שעבודה נעשית במקומות מסוימים ולא נעשית במקומות אחרים. וההנחה השנייה שלנו היא שבגלל שאנחנו כל הזמן מתחככים אחד בשני, נוצרת לנו איזושהי תרבות, והתרבות הזאת היא תרבות שהופכת להיות מובנת מאליה לכולם. וזה לא משנה שוב אם זה התרבות של התוכנית של תוכנית הופה, או אם זה התרבות של פאי, או תרבות של בית ספר, או תרבות של ארגון ממשלתי או חברה פרטית. נוצרת לכל מקום התרבות הספציפית שלו, דווקא מתוך החיכוך היומיומי הזה עם אנשים, שחלק גדול ממנו הוא, הוא לא במודע, והוא גם לא, הוא גם לא בשפה. הוא בהתנהגויות, הוא בקריצות, הוא בחיוכים, ובהתנהגויות הלא מילוליות שלנו. ושתי הנחות היסוד האלה קורסות כשאנחנו צריכים לעבוד מרחוק. אין לנו אחדות זמן במרחב. אין לנו, אני אגביר את קולי, אין לנו אחדות זמן במרחב, ואין לנו את היכולת להתחכך כל הזמן אחד בשני, לא רק זה. טכנולוגיה גם הרבה פעמים מקשה. אנחנו ראינו עכשיו דוגמה אחת, או לפחות כמה דוגמאות לקושי. למשל, אליה שכתבה לי, אולי אורה יכולה להגביר את הכל, אז קודם כל לשמוע או לראות, האם רואים אותי ברור, האם אני מספיק מוארת באלף, מבחינת אור ולא הערה, האם אני, או הערה, האם אני מבינה, יכולה לקרוא, מה שקורה כשאני רואה רק את הכתפיים ואת הראש של האנשים, האם יש המון שפה לא מילולית, הרי אני יכולה, הנה, עכשיו אני לוקחת את הטלפון, אני מצמידה אותו למחשב, ואני קוראת את ההודעות שמגיעות אליי בוואטסאפ, ואתם לא יודעים את זה בכלל, אוקיי? אנחנו לא יודעים מה אנשים עושים שם, נכון, מה שלא יכול לקרות בחיים האמיתיים, זאת אומרת, העבודה מרחוק, היא גוזלת מאיתנו המון המון קיוז, המון המון רגזים למה שקורה. מצד שני, היא נותנת לנו רמזים אחרים, שחלקם הם רמזים שאנחנו מביימים אותם, אוקיי? אני הסתרקתי לפני, אני שמתי ליפסיק לפני, אבל זה קורה לי הרבה פעמים, אבל הרבה אנשים שמים עורק וירטואלי, או שהם שמים, מחליטים איפה הם מצטלמים. אני מצטלמת בחדר עבודה שלי, אבל זה גם הספרייה. וואו, איזה בחורה אינטלקטואלית, יש הספרייה מכון, יש עבודה מה זה אומר, אוקיי? אני, כאילו, יש קיוז אחרים, יש רמזים אחרים, שהם מאוד יכולים להיות חושפניים. עוד יותר? עוד יותר בכל? אוקיי, טוב. אז העבודה מרחוק היא דורשת מאיתנו, והנה מה שדנה עכשיו תיארה, מאמץ יותר גדול. מאמץ יותר גדול לשמוע, מאמץ יותר גדול להתרכז, וגם המאמץ של לראות מול הפנים את כל האנשים בזום, כי תחשבו על זה, אנחנו יושבים בחדר, אנחנו יכולים לסרוק את האנשים אחד-אחד. כאן זה קשה, אוקיי? כאן אני רואה, אם יש לנו כאן 71 איש, אני לא רואה אותם לצערי, אבל דנה גם הייתה שם, היה לנו מפגש של 550 איש, ובמפגש כזה פתאום אנחנו רואים המון המון פרצופים, על מי אני מסתכלת ואני לא יכולה שלא להסתכל, ואני גם רואה את עצמי. שזה בכלל אומר שאני מביימת את עצמי כל הזמן, כי אני כל הזמן נוכחת עם התנועות שלי, עם הקול שלי וכו'. זאת אומרת, יש משהו שהוא מאוד שונה
בעבודה מרחוק, ובעבודה מרחוק בעצם אנחנו חוצים את הגבולות. אנחנו חוצים את הגבולות של הבית והעבודה. הבעל שלי יכול, זה כבר קרה לי פעם, להתעצבן עליי ולצעוק עליי כשאני באמצע ההרצאה, הוא פשוט לא שם לב, אני לא שמתי לב שהדלת פתוחה, הוא פשוט נכנס וצעק עליי, הוא לא שם לב שאני באמצע ההרצאה, אני לא שמתי לב שהוא בא אני נכנס, וכאילו זה איזושהי חשיפה לא תמיד מאוד מאוד נעימה, כמובן הסיפורים הידועים על האנשים שלא שמו לב שרואים אותם ערומים מאחורנית, או שבן או ילד נכנס, שלפעמים זה מלא חן וקסם ולפעמים זה מביך ברמות על, אז זה שבירה של גבולות שבין הבית לעבודה, שבין האישי והמקצועי. אני, אחד המשגשים שנכחתי בהם בארגון גדול, היה מנכ״ל שדיבר מביתו, והוא דיבר מחדר לא כל כך מוצלח להצגה מול ארון מלא ג'ינסים, זה היה מבולגן, זה היה די מביך, אוקיי? אני חושבת שרוב האנשים, זה הדבר שהכי תפס להם את העין, השבירה, החצייה הזאת של הגבולות שקורית בעבודה, וגם גבולות של שעות. אני מניחה בימי הזום, שרובנו, לפחות חלק מאיתנו, אני לפחות בוודאות, עבדתי מהבוקר עד הלילה, מזום, זום, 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 אחד לשני, בלי שיהיה לי את היכולת לצאת מהבית, להיכנס לאוטו, לנסוע ממקום למקום, ולעשות איזושהי הפסקה במקום הזה שאני יכולה טיפה לאסוף את עצמי. המעברים ממפגש למפגש, בנושאים שונים, הם מרגע לרגע, וגם אם יש לי כמה דקות בין, אז זה כמה דקות שאני רצה לבשל, או לנקות, או לעשות משהו, זאת אומרת, איזשהו מין רצף כזה, שגם הוא שובר גבולות, בצורה מאוד מאוד משמעותית. החלק השני של זה, זה שהעבודה מרחוק, היא נורא מאתגרת, בעיקר מנהלים. ואם אני מנהלת מרחוק, אחד הדברים שאני צריכה להבין, ושנורא קשה למנהלים, זה שקודם כל אני לא יכולה כל הזמן להיות איתם בזום. אנשים עובדים בבית, אוקיי? אני יכולה לפגוש אותם כמה פעמים ביום, פה טלפון, פה זום, פה זה, אבל אין לי שמץ של יכולת לעשות איזושהי בקרה על העבודה שלהם. התחושה של מרבית המנהלים שדיברתי איתם בתקופה הזאת היא של אובדן שליטה. זה אגב תחושה של מורים, אוקיי? מה קורה הרי למורים, אני יודעת את זה גם מניסיוני, כי אני גם מורה בקטע הזה, או מרצה שבחלק גדול מההרצאות, כמו בהרצאה הזאת, או שאנשים מכבים את המצלמות, ואז אני עומדת ומדברת מול ריבועים שחורים, אין לי מושג מה אנשים חושבים, אין לי מושג מה אנשים מרגישים, מדי פעם הם יכולים לכתוב בצ'אט, זה כל כך נכון, ואז זה כזה מעורר חיוך ומעודד, אבל מה, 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 מה קורה שם? אין לי שליטה, אני לא יודעת מה קורה. מצד שני, כמנהלת, זה מחייב אותי לתחזוקה פי אלף יותר גדולה. מנהלים שאני עבדתי איתם, שעדיין עבדו, אם העובדים שלהם עבדו מהבית, תכף אני אומר גם על זה משהו, הם היו במרוץ מטורף לתחזוקה מתמדת, גם רגשית, גם תקשורתית וגם תפעולית, אוקיי? כי אנשים שעובדים בבית צריכים לתפקד, צריכים לעשות דברים, אני צריכה לראות שיש תוצרים. האנשים שנמצאים בבית חלק בחרדות נוראיות, חלק נמצאים בחלק יש להם קרובים חולים, חלק לא ראו את הסבא או את הסבתא או את הנכדים בתקופה האחרונה. אז יש הרבה החזקה רגשית, חלק עובדים עם ילדים קטנים בבית שזה בכלל מסובך. אז התחזוקה של העובדים היא הרבה הרבה יותר אינטנסיבית. מנהלים קרסו בתקופה הזאת מהצורך לעשות החזקה כל כך גדולה של של הקשר. עכשיו, אחד הדברים שנדרשו זה גם לנהל צוות עובדים בהרבה מאוד ארגונים, שחלק מהם עובדים במקום העבודה, חלק מהם עובדים מהבית, חלק בחלט, חלק קיבלו חופשה וחלק פותרו. ויש צורך כאן להחזיק הרבה מאוד אנשים והכל מרחוק. זה לא שאתה יכול לכנס את האנשים. מצד שני, כאן גם היו ההזדמנויות הגדולות. ואני חושבת שדנה תיארה את זה באוהלים ובמפגשים, ואני באופן מאוד מאוד ברוטלי כמעט, ניצלתי להפוך את הלימון ללימונדה, על ידי זה שהיכולת לכנס את כל האנשים מכל קצוות הארץ, פאי זה ארגון של יועצים שגרים מאילת ומדן ועד אילת, אוקיי?
ופתאום הייתה אפשרות לכנס את כולם ביחד, גם למחשבה, גם לשיתוף, גם ללמידה, גם לקבוצות חשיבה, גם לקבוצות התנדבות, גם ל... כאילו, אני לא יכולה לומר כמה פרויקטים צמחו בתקופה הזאת, בגלל האפשרות שפתאום נוצרה לאנשים שלפני כן, מה אני אגיד לכם, בחודש, בתחילת פברואר, באמצע פברואר, היה לנו כנס לטרנספורמציה דיגיטלית, ואנשים אמרו, היי, תעזבו אותנו, תוך שבועיים הם הגיעו לטרנספורמציה דיגיטלית. ואז אפשר היה לכנס את כל האנשים האלה להרבה מאוד פעילויות, מעולם לא הייתה פעילות כל כך אינטנסיבית בארגון שלנו, אוקיי? מעולם לא הייתה את היכולת לכנס אנשים, גם לדברים שפעם הייתי מצליחה לקבל 10-15 אנשים, כי רובם היו מאזור המרכז, כשמגיעים אנשים מכל הארץ, כל פעילות מגיעים בין 60-500 איש, אוקיי? אז יש כאן, ההזדמנויות שנצרו היו מאוד מאוד גדולות, גם במקומות העבודה שאני יועצת שלהם, אחד הדברים הראשונים שאמרנו, חבר'ה, יש לכם הזדמנות כאן, אנשים נמצאים באמת בכל מיני מקומות, חלק בבית, חלק בחלת, חלק זהו, תהיו איתם בקשר באמצעות הזום, ופתאום היו ארגונים שעשו, למשל בערב פסח, הרמת כוסית, לכל הארגון, שיכול להיות ארגון ענק, אבל לכל הארגון, שאלפי אנשים השתתפו, עד 1,000 אנשים, לא משנה, השתתפו במפגש, אוקיי? אגב, שאפשר לראות את התמונות שלי. אז העבודה הזאת מרחוק, היכולת הזאת היא לחציית גבולות, היא גם יכולת מקשה, והיא גם יכולת מאפשרת בצורה מאוד מאוד משמעותית. כשאנחנו חקרנו עד היום את הנושא של עבודה מרחוק, אנחנו ידענו שעבודה מרחוק היא עבודה פחות אפקטיבית מאשר עבודה מקרוב. אבל כשאנחנו היום לומדים את הלקחים מכל התקופה הזו, זה מאוד ברור לנו שאנחנו מדברים על יותר ויותר, גם בהוראה וגם בעבודה, על מה שאנחנו קוראים או blended, או, אופס, ברכה לי המילה, שזה גם וגם. שאנחנו יכולים לשלב היום הרבה יותר פגישות גם בזום, ולא רק שצריכים לנסוע ממקום למקום. דניה כתבה, כמנהלת, יש לתת אמון בעובדייך, ואני רוצה לומר על זה כמה מילים. אחד הדברים המרכזיים בקושי בעבודה מרחוק, או בניהול מרחוק, שזה מה שאני הייתי רוצה ככה יותר להתעמק בו, זה באמת הנושא של שמירה על קשר אישי. כי קשר אישי קשה ליצור אותו כשהוא רק ככה. מכל הסיבות שתיארנו מקודם. ולכן, שוב, קשר אישי בדרך כלל נוצר ממבע הרבה יותר רחב ושלם. מצד שני, אני חושבת שכולכם מכירים את כל הסיפורים על ההתאהבויות באינטרנט, והרומנים שנוצרו באינטרנט, שלפעמים מתאפשר לנו קשר אישי הרבה יותר מהיר ואינטנסיבי, דווקא בגלל שאנחנו לא יושבים אחד יד השני, ולא ערים לכל הקשת האפשרית של התגובות שמתעוררות בנו בכימיה בינינו לבין האחר. אז הקשר, אז גם כאן, הקשר האישי בעבודה מרחוק הוא גם יותר יכול לקרב והוא גם יכול להרחיק. הנושא של אמון הוא מאוד משמעותי. בעבודה מרחוק אנשים רוב הזמן עובדים לבד בבית ולפעמים הם נמצאים בזום. הם לא נמצאים כל הזמן בתקשורת הזאת, ואין לך מושג מה הם עושים, אין לך מושג כמה שעות הם עובדים, אין לך מושג מה הם עושים תוך כדי ובין לבין, והשאלה של אמון, היכולת לסמוך על זה שהאנשים באמת עובדים ומבצעים ומייצרים, היא מאוד חשובה. ולפעמים האמון הזה מוצדק, ולפעמים האמון הזה לא מוצדק. באחד הארגונים שאני עובד איתו ראו שהתפוקות היו יותר נמוכות, למרות שאנשים עצמם אמרו שיותר קל להם לעבוד מהבית, בגלל שאין להם את ההפרעות של כל הישיבות וכל החבר'ה במקום העבודה. אבל יש להם את ההפרעות של הבית של הילדים, ושל העובדה שצריכים משמעת עצמית מטורפת לעבודה מרחוק. כי אתה צריך
לבנות לעצמך סדר יום, ואתה צריך לבנות לעצמך שגרה, ואפילו השאלה אם אתה מתלבש, אוקיי? אם אתה מתלבש בכל הגוף, נאמר כך, אם אתה לובש נעליים, אוקיי? זה כאילו נראה טריוויאלי, אבל זה חלקים במשמעת העצמית שאני מתארגנת לעבודה מרחוק, ואני יודעת שיהיה לי בעבודה מרחוק לא רק בימי הזום, אוקיי? גם היברידי, תודה. יש לנו באמת את ה... כבר שכחתי מה רציתי להגיד, לא חשוב. העבודה מרחוק, כאמור, דורשת מאיתנו, מייצרת לנו גם קשיים במקומות אחרים שאני הייתי רוצה להתייחס אליהם. אני רוצה בכלל להתייחס, אני אומר את זה לגבי התקופה הזאת, אבל זה נכון מעבר לתקופה הזאת. אנחנו נמצאים, בתקופת הקורונה היה מאוד ברור שאנשים עובדים בצורות עבודה שונות. אוקיי, הם עובדים בצורת עבודה של... בצורת עבודה של מהבית, חצי מהבית, חצי מהעבודה, רק מהעבודה, כל מיני אפשרויות. אבל בחיים, יש לנו היום הרבה מאוד אנשים, חלק אדיר מכוח העבודה, שהוא או עצמאי, או פרילנסר, או עובד בכמה עבודות. כלומר, צורות העבודה השונות, הן קיימות גם ב... מתקיימות גם, מה שנקרא בעולם העגול, גם מה שנקרא בעולם האמיתי, ולא רק בתקופה הזאת. ואז נשאלת שאלה מאוד מאוד משמעותית של הזהות האישית והזהות החברתית שלי. כשאני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי, אוקיי, אני עכשיו עובדת מהבית, אני לא כל הזמן בקשר, אני לא כל הזמן מקבלת את המשובים, שאפילו אנחנו לא שמים לב שהם משובים, אוקיי? אני נמצאת בבית, אני בחדר ה... אני נמצא בעבודה, אני בחדר בחדר שלי, אבל מדי פעם אנשים עוברים, מחייכים, צוחקים, אומרים שלום, או לא נכנסים, אוקיי? יש כל מיני סוגים של משובים שאנחנו לא מתייחסים אליהם, או אין את כל מיני אנשים, ואלה דברים שמחזקים את הזהות שלנו, שעוזרים לנו לזכור מי אנחנו. בין השאר, אני חושבת שגם בתקופה הזאת, וגם בסדרי העבודה החדשים, השאלה של הזהות האישית היא שאלה מאוד מטרידה, בעיקר הנושא הזה שאם הוציאו אותי לחלט, מה זה אומר, דנה דיברה על משמעות, מה זה אומר על משמעות? מה זה אומר על, מה זה אומר על המשמעות שלי בעבודה? האם יכול להיות שאני כל הזמן הייתי לא חשוב ועכשיו הוגדרתי כלא חיוני ולכן שלחו אותי הביתה, אבל בעצם לא הצחים אותי בכלל? מה התפקיד שלי עכשיו? האם התפקיד שלי הוא באמת קריטי? והאם שמו אותי, אוי, אין פרצופים אפילו, האם שמו אותי לעבוד במקום העבודה ולהישאר במקום העבודה ובכלל סיכנו אותי? כלומר, יכול להיות שבכלל לא אכפת ממני? כלומר, עולות כאן כל מיני שאלות שאני חושבת שהן שאלות מאוד משמעותיות, ושוב, זה לא רק לתקופת הקורונה. השאלות של הזהות בעבודה מרחוק, שאין לי את המשובים המתמידים, הן מאוד משמעותיות. זה נכון גם לזהות המקצועית שלי וגם לזהות החברתית שלי, אוקיי? כשאין לי את החבורה מסביבית, אחד הדברים היפים בזום לעומת פלטפורמות אחרות, אפילו סקייפ, זה היכולת לעשות מה שאנחנו עושים עכשיו, זה לראות הרבה אנשים, ומצד שני גם האפשרות לעשות מה שנקרא breakout rooms. החדרים, היכולת לעבוד בחדרים, היא אחד הדברים הנפלאים שיש בזום, משום שזה באמת מאפשר לנו ליצור אינטימיות גם בקבוצות קטנות. כי בחיים אנחנו לא עובדים כל הזמן בקבוצות קטנות. אז אנחנו יכולים לעבוד גם בקבוצות גדולות וגם בקבוצות קטנות, בעת לבעונה אחת. Okay? לא, גם בעונה אחת, אבל בעיקר בעונה אחת. אז מה שאני בעצם מנסה לומר זה שהעבודה מרחוק היא מזמנת לנו המון אתגרים מעניינים, שחלק מהם נפתר באמצעים טכנולוגיים, חלק מהם נפתר באמצעות תובנה של איך אנחנו צריכים לנהל ולהתנהל בתקופה הזאת, חלק ממנו דורש המון תשומת לב, אפילו... אני יכולה לומר שבכמה מקומות שאני מכירה נוצרו ריבים בגלל שאנשים לא ראו שפת גוף וראו רק
ראו רק, רק שוב את הפנים ואת החלק העליון, והבינו לא נכון כל מיני דברים, ובאמת נוצרים דרך זה כל מיני, נוצרים דרך זה באמת כל מיני תקלים בתקשורת. אז, ונוסף לכל אלה, הקשיים הטכנולוגיים של חלק מהאנשים, שגם אם הם הבינו זום, הם עדיין לא הבינו איך עובדים עם זום. אני לפני שבוע בערך נתתי הרצאה למורים, והייתי בשוק עד כמה מורים לא מכירים את היכולות שיש להם בחינם, דרך משרד החינוך או דרך האוניברסיטה, לעשות דברים מדהימים באמצעות הטכנולוגיה הזאת, והם לא מכירים את זה. זאת אומרת, אתה צריך גם להיות עם הרבה know-how טכנולוגי כדי שתוכל לעבוד ולנהל מרחוק. אז אם אני ככה רוצה לסכם, אני יכולה לומר שאין ספק שאתם בתקופה הזאת אפשרה לנו להכיר ממש ממבט קרוב גם את היתרונות ואת האפשרויות המדהימות שיש בעבודה מרחוק בכלל ובעבודה באמצעות טכנולוגיות בפרט. היא הראתה לנו גם את המגבלות ואת האילוצים, והיא מחייבת אותנו לחשוב על העתיד ולשאול את עצמנו איך אנחנו נעשה עבודה היברידית, ותודה למי שכתב לי את המילה הזאת, איך אנחנו עושים עבודה שהיא בלנדד, איך אנחנו לוקחים את מה שלמדנו בתקופה הזאת כדי להכניס את זה לעולם העבודה העתידי שלנו, לעולם היחסים שלנו, לעולם המשפחתי שלנו. אני לא יודעת אתם, רובנו עשינו ליל סדר בזום, מה זה אומר, מה זה אומר על המשפחה, מה זה מקרב, זה מרחיק, אוקיי? אז אני חושבת שאנחנו, יש לנו הרבה מחקר עוד לעשות, ומתחיל עכשיו, מתחילים להיות עכשיו הרבה מאוד מחקרים, בין השאר גם על הנושא הזה, גם אני נמצאת באיזשהו, איזושהי קבוצת מחקר בינלאומית שחוקרת את הנושא הזה, באמת את השאלה של מה באמת מתוך הניסוי ההמוני בבני אדם שהיה לנו כאן, אנחנו יכולים לקחת לעתיד, ולא רק לעתיד של הקורונה שאולי תחזור ואולי לא תחזור, ולא רק על השאלה של איך אנחנו מנהלים באי ודאות ובאג'יליות מרגע לרגע, אלא באמת מה אנחנו לומדים שיכול לאפשר לנו להכניס את זה לחיי יומיום רגילים שלנו, כדי שנוכל לעבוד גם מקרוב וגם מרחוק, ושהקרוב יהיה קרוב ושגם הרחוק יהיה קרוב. תודה רבה. תודה רבה, אורה. אחת הבעיות זה שאין מחיאות כפיים, אבל נראה שמישהי פה מחאה כפיים. יפה, כל הכבוד. אז תודה רבה. כמו שאתם רואים, גם יישמנו את המלצותיכם תוך כדי, ועכשיו כולם רואים את כולם. יש לנו זמן ממש ככה לאיזו שאלה קצרה, אם מישהו רוצה. אני רוצה רק להתייחס למה שכתבה כאן מישהי שאני רואה עדיין את השם שלה, על זה שמנהלת כוח אדם באה אליה בטענות שהיא התחייבת להכתיב כרטיס. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו ראינו בתקופה הזאת, זה שלא תמיד אנחנו יכולנו לפעול במיינדסט שמתאים לתקופה ולהיפרד במיינדסט קודם. זאת אומרת, כל מיני דברים שנראה לנו שנורא הגיוני לעשות בנורמלי, ובתקופה הזאת זה היה לא נורמלי לחלוטין, אבל עדיין הייתה דרישה לעשות את זה, כי אנחנו עדיין לא שינינו לגמרי את התפיסה שלנו על זה שעבודה מרחוק יש בה מהותית דברים אחרים.